בוקר טוב, שמי אפי מתתיהו, והיום 10 למאי 26 אני עם אלוף משנה בדימוס מוטי מזרחי בביתו שביישוב רעות. מוטי היה במלחמה חניך בקורס מ"פים, ובהמשך הקרבות מונה למ"פ פלוגה ד' של סיירת שקד. בהמשך מג"ד בסמח"ט גולני, מח"ט חירם 769, קצין אג"ם פיקוד צפון, והוא בוגר המכללה לביטחון לאומי. מוטי, ספר את הסיפור שלך ותתחיל ברקע המשפחתי. איפה הכל התחיל? מתי נולדת? אפי שלום, שמי מוטי מזרחי, אני נולדתי ב-1952 בחודש מרץ, חודש קר. ההורים הביאו אותי מבית חולים דונולו, שם נולדתי, למעברת קריית אונו. אבי ואמי, אבי פרג', אמי פרחה, הגיעו ועלו ב-51 מעיראק. הם הגיעו לשער העלייה, ומשער העלייה העבירו אותם למעברה שהייתה בפרדס חנה. מפרדס חנה שהו שם כמה שבועות והגיעו למעברת קריית אונו. כשמדובר על מעברה זה לא צריפים, זה סדר גודל של כמעט שנה וחצי שחיו בו אוהלים. אני מקווה שאתה לפחות זוכר מהעיתונות ומכל מיני אירועים ששמענו עליהם של השנים 51-52, שהשלג גם ירד בתל אביב, ועל הקור הנוראי. לשם גדלתי, לשם הביאו אותי מבית החולים לתוך ארגז של תפוזים. זה היה למעשה המיטה שלנו. אני לא הייתי יכול, אני הייתי ילד, תינוק, אבל מהסיפורים של ההורים ושל האחים הגדולים, בחורף האוהל עף והיה צריך להחזיר אותו חזרה למקום. עד כדי כך אנחנו מדברים על הקשיים בתחילת הדרך, שהיום כמעט כל הישראלים רחוקים מזה כשנות אור מהמגורים שהיו לאנשים שעלו באותם שנים לארץ. לאחר בערך כשנה וחצי, שנתיים, עברנו לצריף וגרנו שם עד 59-60. תקופה הזאת, תקופה של מעברת קריית אונו. אנחנו במעברה, אני כבר מגיע לבית הספר צלמים, בית ספר יסודי שהיה בקריית אונו. זה היה בית ספר שני בקריית אונו, בית ספר ניר בקריית אונו הוותיקה, עד היום הוא קיים, ובית ספר תלמים שגם הוא קיים עד היום. על המגרש של בית ספר תלמים היום יש את קריית החינוך של קריית אונו. השנים הללו שנים של קשיים, גם כלכליים, בעיקר קשיים כלכליים, צריך לפרנס את המשפחה, כולם נרתמים לזה. אחי הגדול ב-55 מתגייס לשירות הצבאי, ושתי האחיות שלי, איך קוראים לאחיך? לאחי קוראים מאיר, אחי הגדול קוראים לו מאיר, בנוסף אליו יש עוד 3 אחים, אני הקטן, עוד 2 אחים באמצע, ועוד 2 אחיות שלי, שהאחיות והאח הגדול למעשה מתחילים כנערים, כנוער, להתחיל לצאת יחד עם אבא שהיה נהג מסעית, החזיק מסעית טיולית, והמסעית הזאת הייתה המסעית היחידה במעברה שהייתה עשו את כל הדברים, הובילו את הדברים, הביאו ירקות, הביאו פירות, אם היה צריך לזוז ממקום למקום אז הוא היה עושה את זה בשלבים יותר מאוחרים. אבי הסיע
את תושבי קריית אונו, כשכבר גרנו בתוך בניינים ובשיכונים, לשפת הים בשבת בבוקר. אז אחי התגייס לשירות. לפני שאתה מדבר איתי על זה, אני רוצה שתגיד לי, הילדות שלך, מה אתה זוכר מהילדות, מהאוהלים, מאיזה, הזיכרונות הראשונים? על האוהלים אני לא זוכר כלל וכלל, אבל על התקופה של הצריפים אני זוכר את זה בצורה יוצאת מהכלל טובה, בצורה טובה מאוד, כאשר בחצר של הצריף יש עץ תות שממנו אכלנו באהבה גדולה ובשקיקה גדולה את הפירות בקיץ. השירותים בחוץ, המקלחת בחוץ, אתה נכנס לתוך הצריף, בצד שמאל של הצריף סידרו את כל המזרנים לשינה בלילה יחד עם השמחות, בצד ימין בחלק הצר של הצריף היו שם כמה פתיליות שעליהן אמא בישלה והכינה את האוכל, ולמעשה כל החיים היו בחוץ. במרחק לא קטן מאיתנו הייתה צרכניה, אז קראו לזה צרכניה, לא סופרמרקט, שאני כילד קטן הייתי נשרח אחרי אמא כדי לעזור לה. היא הייתה מגישה תלושים לתקופת הצנע כדי לקבל את המצרכים בצרכניה. לפני הצרכניה ולא רחוק ממנה היה שם מעין בית קפה, זה לא בית קפה של היום, מה ששתו שם זה תה, ואנשים שיחקו שש-בש, וכל האנשים המבוגרים שלא יצאו לעבודה או שלא היה עליהם עבודה, הם בילו את הזמן שם. מה שאנחנו קוראים היום פרלמנט. כן. היום המקומות שהזכרתי כרגע זה פחות או יותר האזור של הקניון בקריית אונו. הקניון בקריית אונו ולכיוון השכונה החדשה של מה שקראו פרדס רייספלד, שהיא למעשה היה שם חלק ניכר מהצריפים ולפני כן האוהלים. אז זה לגבי שאלתך מה אני זוכר. המשחקים היו עם השכנים, הכל היה פתוח, שום דבר לא סגור, כדורגל ומשחקים של ילדים, 3 מקלות, קפיצות לרוחב, ג'ולות, גוגויים, כל הדברים שהיום הילדים בכלל לא מכירים או כמעט ולא מכירים, כי היום נמצאים במסכים ולא יושבים על הרצפה לשחק גוגויים בבור הקטן שחפרנו לעצמנו. אז אנחנו נמצאים כבר איפשהו ב-59-60, שבו בסופו של דבר המדינה בונה בתים ושיכונים למשפחות. אנחנו עברנו לבית ברחוב ירמיהו 8, זה בית שיושב על 250 מטר מרובע אדמה, עם סך הכל 3 חדרים ומטבח מקלחת, שמבחינתנו זה היה חלום, כולל חשמל, כולל מים זורמים, כי לפני כן בצריף היית צריך להביא את המים לצריף עם סירים ועם טלאים. שטיפה של הכלים שבהם אכלנו, הצלחות וכו', הייתה נעשית בכלל בחוץ. אז פה הגענו לבית, פתאום יש הכל. ופה יש את המשפחה שכבר אחותי הגדולה
מתחתנת, אחריה מתחתנת אחותי הקטנה, וב-62 האח השני בתור, עזרא, מתגייס לצבא לגולני גדוד 12. אני בשלב הזה בבית הספר היסודי, בבית ספר היסודי בבית ספר תלמים, כאשר אחד הדברים שמאוד מאוד זכורים לי היטב, זה בבית הספר היה חדר אוכל, כאשר בישלו שם אוכל לילדים, אבל היית צריך לשלם עבור האוכל הזה. לאבא לא היה את הכסף כדי לשלם על האוכל הזה, אבל אני זוכר איך בכל זאת הכרתי את הדבר הזה. היו אז שיעורי תזונה, קראו לזה, בתף, תזונה, וכשהיית בשיעורים כאלו אז עבדת בתוך המטבח, לא בישלת אבל עזרת שם בשטיפה ובניקיון ובסידור ובהגשה, וזו ההזדמנות גם שהיית יכול לאכול משהו. אני זוכר את המורים שלי גם לאנגלית וגם את המחנך שלי. המחנך זה אריה רודיק, תושב גבעת שמואל, שליווה אותנו כמה שנים. הוא היה גם מחנך וגם מורה, אז קראו לזה חקלאות, שגידלנו כל מיני דברים בגן הירק שהיה צמוד לבית הספר. ככה היינו עד כיתה ח', כאשר הדברים המרכזיים זה אחרי הלימודים זה לעזור קצת לאמא, לצאת לשחק כדורגל, לצאת עם הילדים, עם השכנים, עם בני הכיתה. כאשר צמוד לבית היה לנו סדנת מלאכה שהייתי שם בחוג למלאכה. עשינו שם במשך שנה שלמה, כל פעמיים בשבוע היינו מגיעים למקום הזה ועשינו סירת מפרש קטנה, שבסוף השנה הסיעו אותנו לפארק לאומי, לאגם מים ברמת גן, לפארק הלאומי, ועשו שם תחרות של הסירות מפרש האלו, איזה סירה בסופו של דבר תיקח ותגיע למקום הראשון. זה פשוט הייתה חגיגה לעיניים להיות בדברים האלו. עדיין תקופה קשה, כי אנחנו נכנסים גם לתקופת מיתון חריפה מאוד, ולאבא קשה מאוד. אומנם הוא עם מסעית, כבר מסעית אחרת, שלא היה צריך בחורף להבעיר פתיליה מתחת לאגן השמש כדי לחמם את השמן ולהניע את המסעית, שהיו צריכים את האבא עם שני ילדים להניע את האוטו, את המסעית עם מנואלה. בדיוק דברים שהיום אתה נכנס למסעית, מניע ונוסע, אז זה כבר היה אחרת. בתקופה הזאת אבי החליף מסעית, וכמו שאמרתי, תקופה כלכלית קשה מאוד. אבי עבד ביום, אני זוכר את עצמי כילד עוזר לאבי, זה לא רק אני, זה כל הילדים של המשפחה, גם הילדים הבוגרים, מי שלא היה בשירות צבאי, עוזרים לאבי להעמיס בתקופות הקיץ מילונים ואבטיחים מהמקשות ולהביא אותם לשוק הסיטונאי, או לקטוף כותנה, או להסיע. אני זוכר את זה שהאחיות שלי למשל עבדו בלמלא בקבוקים של חומרי ניקוי, אקונומיקה וכל מיני דברים כאלו, שהיום הדברים נעשים הרי עם מיקון בצורה מלאה.
ככה אנחנו מגיעים עד פחות או יותר למלחמת ששת הימים, כאשר לפני מלחמת ששת הימים, אני במלחמת ששת הימים, אני כבר בכיתה ט', אני נכנס לבית הספר התיכון יצחק בן צבי בקריית אונו, כאשר אחד הדברים שאהבתי מאוד בבית הספר התיכון זה את שיעורי הגדנ"ע. אז היה גדנ"ע, היום זה שלח. היה לנו מדריך גדנ"ע בשם משה חורי, שפשוט אהבתי אותו בצורה בלתי רגילה, ואני אהבתי את שיעורי הגדנ"ע בצורה יוצאת דופן. פשוט הייתי מורעל על העניין הזה. כשהגענו כמעט לסוף השנה בכיתה ט', לחודש יוני, התחילה המלחמה. שני אחים שלי, שלושתם, כי שכחתי להגיד שגם השלישי ב-66 התגייס, שלושת האחים שלי היו מגויסים, כאשר האח הגדול כבר עשה הסבה מאותו בחיל קשר לנהיגת מובילי טנקים. האחי היה בחטיבת מילואים, זה שהתגייס לגולני גדוד 12 היה בחטיבת מילואים בפלוגה מסייעת מחלקת טולר, והאח הנוסף היה בחרמש בחטיבה 7. באיזה גדוד אני לא זוכר, נדמה לי שזה גדוד 9, אבל אל תתפסו אותי במילה, היה בפלוגת חרמש. אני היחידי בבית, יחד עם אבא. בתקופה הזאת היינו בכיתה ט', לקחו את את הנערים בכיתה ט' לחפור שוחות. אז לא היה ממדים ולא ממקים, חפרנו שוחות, ובשעות הערב, אחרי שחפרתי במקומות אחרים, חפרנו שוחה ליד הבית, בתוך הבית, בתוך החצר, חפרנו שם שוחה של איזה 4-5 מטר, ולשם היינו אמורים לקפוץ כדי להגן על עצמנו אם חס וחלילה הייתה מגיעה התקפת נ"מ, או היה ירי מרגמות או ארטילריה של הירדנים שהיו יכולים להגיע גם אלינו, כי המרחק היה מרחק של כלום מהגדה המערבית או מהקו הירוק של אז. בתקופה הזאת בתיכון זה כבר חברים אחרים, זה ילדים שחלקם עוד היו איתי בבית הספר היסודי, אבל המשכנו הלאה, אבל רובם כבר היו אחרים, אנשים שגדלו גם בקריית אונו ולא רק במעברה ובשיכונים, כי בכל זאת קריית אונו במשך הרבה שנים הייתה פחות או יותר חצויה לשני חלקים. האזור הוותיק, האזור שיש לו, שהרשה לעצמו, והאזור השני, אזור מה שאז קראו לזה קירעון, היום קריית אונו, קירעון, ששם למעשה כל המשפחות שעברו מהמעברה לאותם בתים או לאותם שיכונים שבנו לנו. אגב, היום כבר אי אפשר לא כמעט, אולי יש איזה בניין אחד, כשאתה נוסע ברחוב לוי אשכול, הכל בניינים של 20 ומשהו קומות, כל מה שהיה פעם שיכונים, הכל נהרס, וכל הבתים שפעם גרנו בהם ושאליהם עברנו מהמעברה, היום זה כבר בתים ששופצו, חלקם נראים לא טוב, אבל יש בתים יפהפיים שהגדילו ושיפצו ובנו והרחיבו.
הייתם בתנועת נוער? בבקשה? הייתם בתנועת נוער? זה השלב שבו בתקופה שהייתי בכיתה ז'-ח' הייתי בערך איזה שנתיים בנוער העובד ועזבנו, כי אתה יודע, הולך עם החבר'ה, ולמעשה מהשלב הזה אז היינו חבורה של ילדים בני אותה כיתה וטיפה מתחת, גם מבית ספר יצחק בן צבי וגם מחברים שהלכו לבתי ספר אחרים, אם זה בתל אביב, אם זה ברמת גן, והרבה שישי בילינו ביחד, היינו מקבלים מפתחות של מועדון שצמוד לסדנת מלאכה הזאת, היינו מארגנים שם ערבי ריקודים, הרבה כדורגל. מה היה הספורט שהכי אהבת? כדורגל, זה מה שעשינו, היינו הולכים ביום שבת להפועל קריית אונו, למגרש שעד היום מתאמנים שם נוער וילדים, כי היום יש כבר מגרש חדש לא רחוק מצומת סביון, צמוד לאונו האקדמית. אז זה היו הבילויים העיקריים. אתה עצמך היית שחקן? לא, שיחקתי, אבל אני לא כמו היום, לא הייתי בקבוצה, לא שיחקתי בקבוצה, לא הייתי בחוג, כי לחוגים היה צריך כסף, וההורים זה לא בדיוק היה להם כסף, כי צריך להבין שההורים התעסקו בפרנסה של המשפחה. בתקופה הזאת שהייתי תלמיד כבר בתיכון, בכיתה ט', אני עזרתי מאוד בבית, כי הייתי הילד הקטן ביותר, ואני עדיין הילד הקטן במשפחה, וככה מתייחסים אליי אחיי הבוגרים, למרות ששניים מהם חצו כבר את שנות ה-90. עזרתי מאוד לאמא. אמא הייתה אישה של בית, אישה שדאגה לבשל, דאגה לחפש, דאגה לנקות, והייתי חייב, כי היא לא הייתה בקו הבריאות, היא גם נפטרה בגיל צעיר יחסית, בגיל 60, שהיום שאתה אומר שמישהו נפטר בגיל 60, הרי זה כמעט... איך קראו לאמא? פרחה. זה שמחה, כמו שבערבית זה שמחה, זה... לא ידע עברית, הייתי צריך ללוות אותה לקופות חולים, אני הקטן, לתרגם ולהסביר לה מה אומרת הרופאה. היה לנו רופאה שלימים הבן שלה בתיכון כבר היה יחד איתי, ואנחנו חברים עד היום, דוקטור קוצר, רופאה אגדית שהייתה מגיעה בלילות לכל מיני בתים, כי היו צריכים לבוא לקחת אותה מהבית, לכל מיני אנשים חולים. וכמו שאמרתי, אם היא לא הייתה אישה ממש בריאה, והעול המשפחתי של לנקות, לחבס, לסדר וכו', היא הכביד עליה. אחד הדברים היפים שהיא המשיכה וארגנה זה מדי ערב שבת. ערב שבת האבא והילדים הולכים לבית הכנסת, חוזרים, מקדשים, וכל המשפחה ביחד. כשאני אומר כל המשפחה זה גם האחים הגדולים שכבר נשואים, וכבר בשלב הזה כשהייתי בתיכון זה שתי האחיות שלי נשואות ושני האחים הגדולים שלי נשואים. ופשוט בקיץ לשבת בחוץ בגינה, ומה שאוכלים נהנים מהקציצות של אמא, מהביצים של אמא, היום קוראים לזה סביח, וזה מה שהיה.
יום שבת בבוקר הולכים לבית הכנסת, חוזרים מבית הכנסת, אוכלים ארוחת בוקר אחרי קידוש קצר, ובסביבות השעה 9:30-10 אנחנו על המשאית של אבא, אוספים את כל האנשים שרוצים לנסוע לים, נדבר כרגע על תקופת הקיץ, ואנחנו נוסעים עם המשאית הזאת, זה טיולית כזאת, לא הטיוליות של היום, אבל טיולית אז קראו לה, נוסעים לאיפה שהיום זה הרצליה, חוף הים בהרצליה, דן אקדיה, לשם היינו מגיעים, מבלים עד שעה 4, בשעה 4 כולם עולים על המשאית, זה לא המשפחה, זה כל האנשים של השכונה, זה מדובר שם על סדר גודל של לפחות 200 משפחות, אז נכון, לא 200 משפחות עולים, אבל זה להסביר את הפער אוקיי, הלכנו לבית הכנסת, חזרנו, אנחנו לא פנאטים, קידשנו, אכלנו ונסענו לים. ובתקופות אחרות של סתיו וחורף ראינו משחק כדורגל והלכנו למשחק כדורגל. אני בסוף החמישית, בסוף כיתה ט', אני יוצא לקורס מ"כים בגדנ"ע. הגדנ"ע שולח אותי, המדריך שולח אותי לקורס גדנ"ע. אני מבלה למעשה, אם אני זוכר נכון, כמעט 4 שבועות במה שהיום נקרא גלילות, אז קראו לזה ג'ליל. במחנה גלילות היה מחנה גדנ"ע, ומכשירים אותם להיות מ"כים של גדנ"ע, שיעזרו למדריך גדנ"ע. זה כמו הפנימיונרים? זה הפעם הראשונה. זה כמו הפנימיונרים של גימנסיה הרצליה או הריאלי? עשיתם ממש קורס מ"כים? עשיתי קורס מ"כים בגדנ"ע. זה מטווח שבפעם הראשונה אנחנו כילדים, בני 15 כבר. אנחנו יורים ברובה צ'כי, אנחנו עושים מטווח, אנחנו מתאמנים, עושים כושר, אנחנו לומדים טופוגרפיה, אנחנו יוצאים לנווט. זה היה בתנאי פנימייה הגדנ"ע הזאת? בתנאי פנימייה. שם. שנה לאחר מכן, אני מבלה שבועיים בשדה בוקר. ובאמצע, במהלך כיתה י', אני כבר בכיתה י' יוצא עם הילדים של כיתה ט', ילדים כיתה ט', לטיול של אז קראו לזה מים לים. היום כבר הים שלנו הוא קטן מאוד ואנחנו מזרימים מים מהים הגדול לים הקטן, לכנרת. תקופה יפהפייה, ערבי שבת, זה מסיבות, במהלך השבוע מתרוצצים החבר'ה, נפגשים, בדרך כלל זה למשחקים ולבילויים בבתים של חברים, ובמהלך השבת בבית או הולכים למשחק כדורגל. אני המשכתי את הלימודים שלי מכיתה י' למעשה במסלול מקצועי בצילום, עדיין בבית הספר יצחק בן צבי, וסיימתי שם איזה מסלול מקצועי שלמדנו גם מקצוע, אבל עשינו בגרויות. לא עשיתי בגרות מלאה, עשיתי בגרות, לא החסרתי את האנגלית ואת המתמטיקה, אבל את השאר עשיתי, ומשם המשכנו למעשה עד כיתה י"ב, כאשר ההיילייט של התקופה הזאת זה הגיבוש החברתי, להכיר כבר, אנחנו כבר בגיל 16-17 שכבר רצים אחרי הבנות, בשעות אחר הצהריים, במהלך השבוע אני עובד עם אחי בשעות אחר הצהריים כדי להרוויח כמה שקלים, אני עושה רישיון לווספה, לא לאפנוע, לווספה, ולמעשה
אחי עוזר לי לרכוש וספה במהלך ובתחילת כיתה י"ב, ואני במהלך כיתה י"ב, אני למעשה כבר נוסע לא עם אופניים לבית הספר, אני נוסע כבר עם וספה, וזה מביא אותי לסיום שנת הלימודים האחרונה שלי בתיכון. אוגוסט 70 אני מתגייס לשירות הצבאי. ידעתי מראש אני הולך אך ורק ליחידה התנדבותית, ליחידה שאני מתנדב אליה. אנחנו היינו 3 חברים שהלכנו לסיירת שקד מקריית אונו, כאשר מחזור אחד לפנינו, מחזור מאי 70, התגייסו 2 חבר'ה שסיפרו לנו פחות או יותר על סיירת שקד. ברנרדו, זיכרונו לברכה, נהרג בתאונה, ואילן שיחיה חיים ארוכים עדיין היום, הוא גר בבית אריה או בצפון, אני כבר לא זוכר. אני התגייסתי לסיירת שקד באוגוסט 70, ומכאן מתחילה למעשה הקריירה הצבאית שלי. אנחנו מתגייסים טירונים, מגיעים למשמר הנגב, ממשמר הנגב אחרי 3-4 שבועות אנחנו מגיעים לבית גוברין, ולמעשה בבית גוברין שהיום הוא גן לאומי, רובו, רק חלקו הקטן הוא שטח אש. אנחנו נמצאים שם בהפסקה אך ורק לקורס צניחה 5 חודשים רצופים. 5 חודשים רצופים שאנחנו עושים שם את הטירונות, ובסיום הטירונות וקורס הצניחה אנחנו חוזרים חזרה לבסיס ערד, ששם אנחנו עושים כבר את האימון לוחם שלנו, ומשם אנחנו יוצאים לכל האימונים שקשורים באימון הלוחם, אם זה ניווטים, אם זה אימוני כיתה, מחלקה, התאמנו על זחלם בחולות בשטחים של ערד. אגב, היום הבסיס שהיה שם הוא כבר לא קיים, ערד כבר הגיע כמעט עד הבסיס הזה, הוא נמצא צפונית לקניון של ערד שהתחרד בימים האחרונים, ולמעשה אנחנו ממשיכים עד סיום אימון לוחם, כאשר בסיום אימון לוחם אנחנו עושים מסע שמתחיל בג'באליה, חוצים את כל רצועת עזה על הכביש המרכזי שחוצה שם את הכל, ובואכה פחות או יותר לפני רפיח אנחנו שוברים לכיוון משמר הנגב. סך הכל, אם אני זוכר נכון, היה איזה למעלה מ-80 קילומטר. הסיפור הזה של מסעות בפלוגה שלנו ידוע, כי זה היה מסע קטן לעומת המסע שלנו בסוף המסלול שלנו, שהתחלנו אותו בניצנה וסיימנו אותו באילת, 220 קילומטר על קו הגבול, פעם קראו לזה שומרי קווי דרום שקד, אז מניצנה עד אילת פחות או יותר על הקו איפה שהקומנדקרים של אז נסעו, רחוקים מכל המקומות, רחוקים מיישובים, רחוקים, המסלול הזה, המסע הזה, אנחנו שחזרנו אותו, אני ארגנתי את השחזור שלו יחד עם עוד 2 חבר'ה,
יותר, עם שלושה חבר'ה. נגיע למסע הזה. ועשינו את זה. ברשותך, נגיע למסע הזה, שאני מכיר אותו, אבל בוא נלך רגע לטירונות. קל לך, קשה לך, טרטורים, ספר לי קצת, תכניס אותי קצת לטירונות עצמה. הייתי בחור מאוד רזה, אבל עם כושר גופני מעולה, אבל היה קשה, קר, אנחנו בועלי שערים, יורד גשם, הדבר היחידי שמכסה את הפרזנט זה ניילון, אם לא סידרת את הניילון כמו שצריך אז המים חדרו, אתה בתוך שקי שינה ישנים, אם אני זוכר, מעיל גרמני, שק שינה גרמני, זה לא כל הפינוקים של היום. היה לי קשה, אני מודה, זה טירונות קשה מאוד. אני לא רוצה להגיד ולהשתמש במילה טרטרו אותנו מפה עד להודעה חדשה, כי הטרטור היה חלק מהאימון, חלק מההכשרה. קשה באימונים, קל בקרב, אבל באמת קודם כל היה סגל מצוין, והיום כשאני מסתכל על זה אחורה, אז אתה יותר סלחני לטרטורים האלו, כי אתה אומר וואלה, זה מה שעיצב אותי, זה מה שעשה אותי חייל, זה מה שעשה אותי חייל טוב, ולא רק חייל. אתה זוכר חלק מהסגל? שמות של... ודאי. סמל המחלקה רמי יוגב, ממם שלנו, ממם 3, אני הייתי במחלקה 3, אבי הופמן, עד היום משתלות ריגמלון, במושב, תכף אני אגיד לך, המושב פה ליד פתח תקווה, לא רחוק מפתח תקווה. אגב, הלכתי לעזור פעם אחת בתקופה של אחרי תחילת המלחמה בחרבות הברזל, הלכתי לעזור שם, והיינו כמה חבר'ה מהמחזור שהלכו לעזור לו במשתלה. היה לנו 2 מקים שהיו באמת אנשים יוצאים מהכלל, כולם עם ותק, רובם היו והשתתפו במבצעים מעבר לתעלה, ופשוט הסתכלנו עליהם לא רק ביראת כבוד אלא בהערצה. איזה אני זוכר את ההליכה של מבצע ויקטוריה וכדומה, מבצע ויקטוריה. מי היה המ"פ? אני לא מצליח לשמוע אותך. מי היה המ"פ? המ"פ היה אריה פרלמוטר. לימים הוא נהרג בתאונת דרכים בסיני, לא רחוק מביר גפקפה, על הכביש מביר גפקפה לביר תמדה, עשה שם נהרג. כן, דיברתי לפני כן וסיפרתי על מסע 220 קילומטר, שזה היה בסוף המסלול. אז זה באמת מסע, אם דיברנו על קושי, אני עד היום זוכר טוב מאוד את שלומי, היה אצלי במחלקה, בחור באר שבעי, שנפטר לפני בערך איזה 3 או 4 שנים בארצות הברית, עזב לארצות הברית ונפטר שם. היה צריך לעזור לי ולסחוב אותי בעליות להר סגי. כשאני אומר לסחוב אותי, זה לשים את היד על האפוד, מה שאז היה האפוד, לא האפוד של היום, וזה למשוך אותי בעליות של הר סגי. אז כמו שאמרתי, המסע 220 מקציעות לאילת, וסיימנו באילת, בסוף שבוע באילת. חשוב להזכיר שאומנם המסלול מסלול ארוך של
לא כמעט, 10 חודשים, איבדנו חברים טובים בדרך. איבדנו, מה זה חברים טובים? איבדנו חברים לנשק. גל אבינועם, זכרו לברכה, ממחלקה אחת, אמנם לא מהמחלקה שלי, ובאירוע שבו נהרג, הוא גם לא הייתי איתו בפלוגה. אבל זה אירוע שהפלוגה כולה הזדעזעה, צפו בו לגדולות והוא הלך. אנשים מהמחלקה שלי, אנשים שזכורים לי לטובה ושעזרו לי, ציינתי את שלומי שסיים את חייו ונפטר לא מזמן ממחלה קשה בארצות הברית. גם סבח שלום, תת אלוף במילואים, שנפטר לפני לא מעט שנים. אשתו הצטרפה למסע שעשינו עם ג'יפים לזכר אותו מסע רגלי שעשינו. חברים טובים שלי מכל המחלקות, עד היום אנחנו נפגשים ועוזרים אחד לשני. אלכס בק, אהרון אקש, בן ציון, נצר, עצמון, אנשים שנתנו המון גם במסגרת השירות הצבאית וגם לאחר מכן במסגרת השירות המילואים. נחזור חזרה למסע הזה, מסע קשה, באמת קשה, בלתי רגיל, עם בעיות מים קשות מאוד. היה צריך להביא טנק חילוץ כדי שיחלץ את המכלית מים שלנו שנתקעה, כולל הביאו מים בג'ריקנים בעזרת הליקופטר, כי גם לקח המון זמן עד שחילצו את המכלית. אנחנו מסיימים באילת. באיזה שנה זה? זה ב-71? יוני 71. יוני 71. זה שנה בצבא. שנה בצבא. 10 חודשים, סיום המסלול, ואחרי סיום המסלול אנחנו מתחלקים לשתי פלוגות. הכוח אדם של הפלוגה מתחלק לשתי פלוגות. אחד הדברים המדהימים שעד היום, אם זה היה קורה היום, היו עושים בטח ועדת חקירה ממלכתית, לא פחות ולא יותר. התחלנו בגיוס עם 120 חבר'ה. זה היה מחזור גיוס הגדול ביותר שהיה אי פעם בסיירת שקד. לא היה כדבר כזה. ואנחנו הגענו לקו הסיום, סדר גודל של כמעט 70 חבר'ה, שכמעט 50% מהחיילים שלך נפלטים לכל מיני מקומות, חלקם בעיות גופניות, חלקם בעיות בריאותיות, חלקם נשבר להם, נגמר להם, פוסט טראומה. אני מהקבוצה שסיימה את המסלול מקריית אונו, אמרתי לפני כן שהיו 3 חבר'ה, אנחנו בסופו של דבר נשארנו רק 2. רוני חנום שהיה באירוע של גל אבינועם, זכרו לברכה, הוא עזב את היחידה בגלל בעיות של פוסט טראומה, והוא עזב אותנו ועבר למחנה הקריה. פטר היה חייל שהיה איתי לאורך כל 4 שנים בתיכון, למדנו ביחד במסלול של צילום, וסיימנו את המסלול ביחד, ועברנו גם לפלוגה לאחר מכן גם ביחד. אנחנו התפצלנו לשתי פלוגות, לפלוגה א' ולפלוגה ד'. אני עברתי לפלוגה ד' יחד עם עוד חבר'ה, ובתקופה הזאת העבירו אותנו, עשינו פעילות מבצעית בסיני, בדגנים, ועשינו פעילות מבצעית
עזה, במחנה ג'באליה, מחנות המרכז. אלו המקומות שעשינו שם את הפעילות המבצעית. אני רוצה שתרחיב כולם קצת. זוכרים את התקופה של שנות ה-70, מהרגע המשפחה מקריית אונו, משכונת רימון, המשפחה האמריקאית, משפחת, אני לא זוכר כרגע את שמה במדויק, אז אני לא אגיד, שנרצחו בעזה, פשוט ירו להם לתוך הרכב. זו תקופה שהתחילה עם מחבלים שהסתובבו ברחובות, ולכן אלוף הפיקוד אז אריק שרון העביר את כל היחידה לפעילות בעזה. אני זוכר את הפעילות שלנו של לצאת 3 אנשים, אחד עם מכשיר קשר, אחד עם אוכל 24 שעות, ויוצאים, מסתובבים במחנות הפליטים, מסתובבים, ומדי פעם יש מבצעים, כאשר מעלים את האנשים על קומנדקרים, מגיעים למחנה פליטים, לרחוב, ועושים, קראו לזה התנפלות. ככה לא מעט מחבלים נהרגו. הייתה פעילות אינטנסיבית. בסיני, בפעילות בסיני, היה שם אירוע שאותו אני זוכר טוב, שבו למעשה עם הדגדים שהיו לנו, שיירת גמלים שנשאה סמים, אבל יחד עם הסמים כמובן זה אנשי מודיעין שנתפסו, חוסלו, וחלק מהסמים גם לא הגיעו חזרה למי שהיה צריך להגיע, ואז הושיבו אותנו במיתלה במחנה אוהלים תקופה מאוד ארוכה, עד הרגע שכל העניין נפטר והתגלה. בסוף 71 מהר מאוד שולחים אותנו לקורס מ"כים בנחל 906 במחנה כרמיאל, מחנה יפהפה. אנחנו עושים שם את קורס המ"כים, ולאחר קורס המ"כים אני חוזר חזרה לפלוגה, והפעם אנחנו עושים את התעסוקה המבצעית בסיני, בצפונית לאבו רודס, ברס מלאב. כאשר מה שעשינו שם זה פתיחות צירים, וקראו לזה אז סיורי עומק. זה למעשה היו טיולים יוצאים מגדר הרגיל, טיולים נפלאים, 2 קומנדקרים עם אוכל ודלק, ופשוט נוסעים בכל מיני צירים לכיוון סרבית אל חדם, סנטה קטרינה, אטור, כל האזור של דרום סיני, מראות נפלאים. אתם הייתם אז באווירה של צבא או שהייתם... זה אווירה, לא הייתי מגדיר את העניין כאווירה של ממש צבא, אלא זה אווירה יותר של חצי קייטנה כזאת, שבהם תפסו דגים החבר'ה, הכינו אחלה של אוכל, התאמנו במכרות שלא רחוק מהמחנה שלנו ברס מלאב. המחנה זה היה מחנה של מכרות של חברה איטלקית שהייתה שם. אז זה לשאלתך, זה לא בדיוק, זה לא כמו לשבת היום לצורך העניין, או בתקופה שבה הייתי מג"ד וסמח"ט בגולני, בלבנון, ולעשות את הפעילות כמו שהייתה שם. בסוף 71, לאחר שסיימנו את הפעילות בסיני, עלינו לפעילות מבצעית בעזה.
אנחנו היינו, הפלוגה הייתה במחנות המרכז, וכמו שאמרתי לפני כן, הפעילות הייתה פעילות של סיורים רגליים, של קבוצות קטנות, של חוליות קטנות, של 3 אנשים שיוצאים לטבע, לפרדסים, לסיורים בתוך הפינות והרחובות הצרים עד כדי של המחנות הפליטים. בתחילת 72 למעשה אני מוצא את עצמי שיוצא לקורס קצינים, כאשר אמי, זכרה לברכה, חולה בצורה קשה, היא כבר מאושפזת חזור, הלוך וחזור, ולמעשה בתחילת 72, בערך שבועיים לפני יציאה לקורס קצינים, אמי הולכת לעולמה, ואני מיד אחרי זה יוצא לקורס הקצינים, פברואר 72. את קורס הקצינים בבה"ד 1 אני מסיים באוגוסט אותה שנה, באוגוסט 72, כאשר באוגוסט 72 מחזירים אותי חזרה ליחידה בתור קצין, מפקד צוות ביחידה. אני רוצה קצת ציפורים מקורס קצינים. אתה עושה קורס קציני חי"ר, חצי שנה קורס, ספר לי קצת. בה"ד 1 זה, אני הייתי בו בכל השלבים, הייתי בו גם כחניך בקורס קצינים, אחרי זה גם כממ"ח בבה"ד 1, ולאחר מכן גם כמג"ד בבה"ד 1, אז עברתי את כל השלבים. אני יכול להגיד שבה"ד 1, אתה מגיע לבה"ד 1 בתקופה הזאת, זה פחד ויראה מהרס"ר, רס"ר שהוא חצי אגדה שכל המדינה מכירה אותו. תגיד את השם, כולנו יודעים מי זה. לאחר מכן, אחד הדברים שמאוד מאוד אהבתי זה כל מה שקשור לניווטים, ניווטי היום וניווטי הלילה וניווטי הזוגות, ואחד הדברים שמאוד מאוד אהבתי. גם ניווטים, אז עוד ניווטנו באזורים של חברון, היום כבר לא מסתובבים שם לדעתי, ולאחר מכן ניווטנו באזורים של הנגב, באזורים של בה"ד 1, שזה אזור שהוא הרבה יותר קשה לניווט מאשר השטחים שהטופוגרפיה מאוד מאוד בולטת בהם, השטחים של חברון או אזור ירושלים. מה עוד אהבתי? ספורט. היה לי כושר גופני טוב, אפילו טוב מאוד. אני הייתי רזון, שקלתי כלום, גם בתקופה מהרגע שהתגייסתי הייתי סדר גודל של 50 קילו, 52 קילו מקסימום. אלו הדברים, זה המשקל שלי, וזה פשוט רזון. מתגעגע לתקופה הזאת, גם לקורס וגם לרזון שהיה לנו. בה"ד 1 אתה נפגש עם מפקדים, אתה נפגש עם אנשים שבאמת נותנים ומעניקים. אחד הדברים היפים זה הסדרה שהייתה בירושלים. משהו נוסף שאני זוכר בקורס הקצינים דאז,
היינו חייבים לקרוא ספר ולהעביר ניתוח קצר על הספר. אני לא יודע אם זה קיים היום בבה"ד 1. אני לא זוכר שעשיתי את זה כמג"ד לחניכים שהיו אז. הייתה תקופה נהדרת, אני סיימתי גם בציון טוב, ובשביל זה גם החזירו אותי ליחידה. לא כל מי שיצא לקורס קצינים ביחידה חזר ליחידה, ובשבילי זו הייתה גאווה גדולה מאוד לחזור לאותה פלוגה שבה הייתי, לפלוגה א', שכשחזרתי מי שהפך להיות המ"פ, מי שהיה המ"פ זה היה שוקה כץ, ולאחר מכן חנן מן. שוקה כץ נהרג במלחמת יום כיפורים בפריצה, כאשר הוא הוביל מחלקת טנקים או ניווט. אמרת לי לפני כן שהיה לך פגישה כזאת עם פצי, אני מניח שפצי הזכיר את השם. שוקה הוא מנווה ים, והוא נהרג ב-73 במלחמת יום הכיפורים. חנן מן החליף אותו. חנן מן היה המ"פ של הפלוגה, ואני אחרי 8 חודשים הוא לקח אותי להיות שר מ"פ. אני לא יודע למה, אבל אני רציתי עדיין להיות מפקד צוות, ועדיין להוביל את הצוות שלי. מהר מאוד רצו שאני אלך גם לקורס מ"פים, ולמעשה בפרק זמן שסיימתי קורס קצינים עד הרגע שיצאתי לקורס מ"פים, זה 1 שנה וחודש, וזה אחד הדברים שאני חושב שפגעו ופגמו בתחילת הקורס, כי הייתי צריך להתאמץ, נקרא לזה, כדי להוכיח את עצמי שאני מתאים לקורס המ"פים. קורס המ"פים היה אז בבה"ד 3, בית הספר לחיל רגלי. בקורס היו אך ורק אנשי חיל רגלי, לא כמו היום שזה קורס שכולל את כל היבשה, כולל תותחנים, כולל חיל הנדסה, כולל מודיעין, כולל כמובן גם את החי"ר. ולמעשה אנחנו יוצאים לשבועיים סדרת רמת הגולן, וזה אוטוטו מביא אותנו לפני מלחמת יום הכיפורים. למעשה שבועיים לפני המלחמה אנחנו נמצאים ברמת הגולן. אנחנו עושים שם תרגילי פיקוד, שבו אתה כחניך הופך להיות מפקד פלוגה, מקבל פלוגה של יחידה שנותנת שת"פ, זה יכול להיות גולני, זה יכול להיות צנחנים, זה יכול להיות גבעתי, זה יכול להיות נחל, ואתה מפקד על הפלוגה הזאת. כאשר אתה משמש כמ"פ, יש לך סגן שהוא חניך, ושאר הקצינים זה קצינים של הפלוגה עצמה. לי היה תרגיל שאני הובלתי בזעורה בלשב בתפקיד מ"פ. בשבוע השני של הקורס אנחנו ממש בימים של לקראת סוף השבוע, אנחנו רואים תנועה ערה מאוד ברמת הגולן. כשאני אומר תנועה ערה, אנחנו רואים שעולים טנקים. אנחנו ביום שישי יוצאים הביתה, וביום שישי עושים לנו, מקריאים לנו את כל את כל הנושא של קריאה לשעת חירום. ואנחנו
אנחנו יוצאים הביתה אחרי מסדר שבו מקריאים לנו בדיוק מי זה הצוותים, מי מדבר עם מי, מי מתקשר למי, קורה משהו. אנחנו עדיין לא יודעים שאוטוטו הופכת להיות שיש מלחמה. אני מגיע הביתה יחסית מאוחר, יום כיפור, ערב יום כיפור אנחנו סעודה מפסקת, ואני בבית הכנסת, למחרת קם בבוקר בבית הכנסת. אני בתפילה, ובסביבות השעה, זה עדיין שעה יחסית מוקדמת, שעה 9:30-10, מול בית הכנסת יש חבר של ההורים, שהוא עבד בתור נהג מסעית, אבל כאזרח עובד צה"ל, עם המסעית שלו. זה היה קיים באותה תקופה, היום אין את זה. הוא נכנס לבית הכנסת ואומר לי, הוא רואה אותי ואומר לי, אתה יודע שיש קריאה לחזור חזרה לבסיסים? אמרתי לו, אוקיי, תן לי לרוץ הביתה. היה לנו כבר טלפון בבית, אני מתקשר לבסיס, במקרה הזה לבת 3, ואני בודק מה קורה. הוא אומר לי, כן, יש קריאה, כולם צריכים לחזור. אני מבקש ממנו להצטרף אליו, והוא לוקח אותי עד צומת גאה, ובצומת גאה אני משאיר בטרמפים לבת 3. בבת 3 אני לוקח את החגור, את האפוד שלי, אז קראו לזה חגור כי זה מה שיש. היה לי עוזי שיצאתי איתו הביתה. ובאותה עת, באותו שבוע, הייתה פלוגה של מאי 73 בבת 3, שעשתה אימונים בבת 3. הכשרה של מקצועות קראו לזה. אני חובר לשר הפה שלהם, לסולומון, אני אומר לו, סולומון, אתה יורד למטה? הוא אומר לי, מוטי, כן, אנחנו יורדים למטה, מחכים לאוטובוסים. חיכינו לאוטובוסים, האוטובוס הזה, אנחנו מגיעים אחרי חצות, איפשהו ב2 לפנות בוקר, לביר גב כפה. אני מגיע לביר גב כפה, עוזב את הפלוגה, כי נתנו לפלוגה שיחה קצרה עם סולומון ועם המ"פ, והם אומר לי שהם צריכים להגן על מפקדת האוגדה. אני מבקש להיכנס לאגם ולהתקשר לאגם. אני מתקשר לגדוד ואני שואל מה קורה. ואומרים לי, הגדוד קיבל פקודה, מפקדת הגדוד יחד עם פלוגה ה' קיבלו פקודה לרדת לרס סודר, ושאר הגדוד נשאר עם הסמג"ד, עם יובל, בטסה. כשאתה אומר לגדוד זה לשקד. שקד, ליחידה. כן. אני רוצה להבין משהו, אני רוצה רגע להבין. אתה בקורס מ"פים בבה"ד 3 בשכם. אתה חניך בקורס. לא היה לכם ציוות חירום, כלומר שאם קורה משהו אז כל החניכים מתפזרים ליחידות שמהם הם נשלחו, לא הבאתם איזה מסגרת לוחמת בפני עצמה? מה קרה כל אחד התפזר לאן שהוא אחר? כל אחד ואחד חזר ליחידת האם שלו. כל אחד ואחד חזר ליחידת האם שלו, כי זה מה שהיה צריך לעשות, וזה גם מה שנאמר לעשות. וזה מה שעשינו. אני נשארתי עד הבוקר, מנסה למצוא רכב שיקח אותי, וקבעתי עם הסמג"ד, כי איתו דיברתי, כי בשלב שאני נמצא, הם היו בנסיעה לרס סודר, ואי אפשר להשיג אותה.
אני קבעתי איתו שאני נוסע לרס סודר ואני חובר לבגד, וזה באמת מה שקרה למחרת, כאשר למחרת כל הדרך מרפידים, ביר גפגפה, לכיוון מיתלה ולאחר מכן לכיוון רס סודר, אתה רואה את כל מה שעובר שם בכבישים ואתה אומר לעצמך, מה קורה פה? מה קורה פה? כי עד אותו רגע אתה הקטן, אתה לא מחובר, אתה עדיין לא נמצא בקו המגע, אתה רק ביום ראשון אני מתקדם ואני רואה מה קורה. נורא, באמת, אתה מבין שקורה פה, שקרה פה משהו נורא. מדי פעם אתה שומע מפה ומשם כל מיני דברים, כן, אמרו ברדיו, אמרו בזה, אמרו בהוא, ואני מגיע בשעות הערב יחסית המוקדמות לרס סודר, ואני צריך להזכיר, הכל בטרמפים. אנחנו לא, אין איזה הסעה מסודרת מביר גפגפה לרס סודר. אני חובר למגד, ולמעשה אני נמצא יחד עם החפ"ק של המגד ברס סודר, כאשר כבר ביום, זה כבר היה יום ראשון ערב, היחידים שנמצאים שם כרגע זה אך ורק יחידת שקט, כאשר אנחנו שומעים שחיל אוויר יום לפני כן במהלך השבת הפיל שם 8 מתוך 10 הליקופטרים שנסעו כוחות קומנדו, ו2 הליקופטרים הצליחו לנחות והם בדרך והם עושים פה והם עושים שם, וצריך לפתוח עיניים, כולל אחד הדברים שמאוד מאוד חששו ממנו באותו רגע, אני מדבר איתך כבר על יום ראשון ערב, זה שטור משוריין ירד מהאזור של האגמים דרומה לכיוון רס סודר ומשם לאבו רודס, וזה למעשה חותך מהרגע שהגעת לרס סודר, אז למעשה אתה יכול כבר לאגוף את כל המיתלה. אני מניח שאתה מכיר את מדבר סיני, את המפה של סיני, אתה יכול לאגוף את כל המיתלה ולהיכנס דרך ואדי נחל, איפה שגדוד 202 בין היתר נלחם, לאגוף את הכל, להגיע לביר תמדה, והגעת לביר תמדה אז אתה כבר נמצא בביר גפגפה. זה היה החשש. ביום ראשון כשאני כבר הגעתי, ספקטור, משה ספקטור המגד, מפקד היחידה, כבר קיבל הוראה שחטיבה 35 יחד עם מפקד החטיבה ויחד עם גדוד היא תגיע בהרקולסים, במטוסים, ואכן הגיעו בלילה בשעה מאוחרת מפקד חטיבת הצנחנים 35 שהגיעו לשם בהרקולסים למקום, ציוותו שם גם איזו יחידת טנקים, אבל לא הייתי מעורה כל כך בכוחות, כי מהרגע שחטיבה 35 הגיעו, אנחנו היינו כבר טיפה במדרון, כשאני אומר במדרון אחורי, לא בדיוק היינו בעניינים. למעשה, מה-7 באוקטובר עד ה-13 באוקטובר, זה שבוע שלם שהסתובבתי יחד עם המגד, ויחד עם פלוגה A של אבי רונסקי, זכרו לברכה, שהיה הרב הראשי לצה"ל גם, והוא התיישב באיתמר, לא רחוק מבת 3, מהיישוב איתמר. כאשר במהלך השבוע היה מרדף אחרי קומנדו, והיו 2 מקרים שהיו התקלויות של פלוגה ה' יחד עם קומנדו שגברו עליהם וחיסלו אותם,
וב-13 לחודש התחלנו, המג"ד אמר לי שאנחנו עולים צפונה ואני עולה יחד איתו. כשאני אומר המג"ד זה מסיבה פשוטה, כי נראה לי כזה שאתה לא שלם עם זה, פעם אחת אני אומר יחידה, פעם אחת אני אומר גדוד, היות ואחרי שקד אני עברתי לגולני, וגולני זה המג"ד, זה גדוד, ולאחר מכן חטיבה וכו', ואני היום מזוהה יותר עם גולני מאשר אני עם שקד, לכן פעם אחת אני אומר המג"ד, כי זה באמת הוא היה המג"ד, מפקד היחידה. נסיעה ארוכה, הגענו לטסה, והוא מקבל, הוא מארגן את הכוחות, אני מקבל ממנו הוראה לארגן את הדגנים. היו אז 6 דגנים, שזה מה שהיה ליחידה, לא היה זחלמים. בשתי מילים, מה זה דגנים? דגן זה מכשיר ראיית לילה, שמחובר למג 762, שיושב על שלדה של קומנדקה, וקומנדקה זה לא דבר משוריין, זה לא דבר ממוגן, הכל חשוף, אתה קומנדקה, אבל אתה יכול לראות טוב מאוד בלילה, ואתה יכול להשתמש במקרה הזה באמצעי ראיית הלילה, ובעזרת אמצעי ראיית הלילה אתה יכול לכוון את המג שלך לאותו מקום ולראות, לפגוע, במקרה הזה חיילי אויב להרוג. אנחנו בימים של ה-13-14 אנחנו כולנו בהתארגנות לקראת החצייה של התעלה, ואנחנו רואים מסביב, היינו ליד מפקד צמודים למפקד האוגדה, היחידה הוכפפה לחטיבה 14, לחטיבה 14 המח"ט אמנון רשף. החטיפה הייתה מוכה בצורה קשה מאוד, אבל לחמה בגבורה בלתי רגילה מול כל מה שהיה. לפני כן תיארת ואמרת לי שפגשת את פצי וראיינת את פצי, אני מניח שפצי סיפר לך על כל הקרבות, כולל הפציעה בטח של יעקב כץ וכל הלחימה שלו בדיונות. כוח פצי, הלחימה שלו בדיונות, שלא רחוק מטסה, על מה שאז היו קו המוצבים הקו האחורי, שזה סדר גודל של 18 קילומטר משם. בין היתר אני מניח שהוא סיפר לך על השחיטה שהייתה עם 890 מול הקומנדו שהיה שם. עד רגע זה אני כמותי כדור אחד לא יריתי. זה בדיוק מה שאני רוצה לשאול אותך. אנחנו כבר שבוע בתוך המלחמה. אני כדור אחד לא יריתי בשבוע הזה. איך הרגשתם? זה יחידה מובחרת, בעצם לא נלחמת. אתה שומע שמלחמה בעיצומה ובולמים ולוחמים, ואתם לא עושים כלום. ואז בדיוק אנחנו מגיעים לשלב הזה שאנחנו מקבלים את המשימה של להיכנס למצמד א' ולהיכנס למצמד ב', כולל להשתלט על המצמדים, להשתלט, לאפשר לכוחות במקרה הזה שבאים אחר כך, זה חטיבת הצנחנים וחטיבה 14, להיכנס, לחצות את התעלה ואז לשים לאחר מכן את הדוברות וכו'. כל הפרוצדורה שהייתה פחות או יותר שתרגלנו אותה באימונים בסיני, סכר הרויפה. בסכר הרויפה. אני חייב להגיד לך שבאמת הבנו שאנחנו הולכים ללחימה, והתארגנו בצורה כזאת. וגם אני בטור הנוראי הזה שהיה קילומטרים על גבי קילומטרים, שהיה מדרום
כן, זה היה מדרום לציר ללקסיקון, נכון? זה ציר לקסיקון. ממזרח לציר לקסיקון. ציר לקסיקון הולך מצפון לדרום, אם אני לא זוכר נכון. אנחנו בתנועה, בסדר תנועה האחרונים, הכוח דגנים שלי 6 דגנים, אני מפקד, בכל דגן היו 6 אנשים, זה כל מיני שאריות של אנשים שלא היה להם מקום בזחלמים של פלוגה ד' שעלו יחד איתי, מפקד הגדוד יחד עם פלוגה, ואנחנו בסדר תנועה, אנחנו אחרונים, אני יחד עם כל הכוח אחרונים בסדר התנועה, כאשר כמו שאמרתי, אתה רואה את כמויות הצבא, הכלים, הטנקים, הגלילים שנסחבים בדיונות, שנגררים בדיונות, לאורך ציר עכביש שנע בהתחלה ממזרח למערב, אבל הוא שובר באיזושהי צורה לכיוון דרום מערב, כאשר הכוונה הייתה לנוע לאורך הציר הזה, וכאשר הוא נפגש עם הציר המרכזי, ציר לקסיקון, שהלך מצפון לדרום לאורך כל התעלה, הכוח היה צריך לעלות צפונה לכיוון שני המוצבים שהיו בקצה של התעלה ובפתח למעשה של האגמים, האגם המר הגדול, האגם המר הקטן. לילה, רואים הכל, עושים בתוך הדיונות, מתקרבים, ופתאום אתה מתחיל לשמוע ולקבל את כל הארטילריה שיש בעולם, פחד אימים מפה עד להודעה חדשה. בסביבות חצות וקצת יש פגיעה ישירה בזחלם של פלוגה א', של פלוגה ד', של מ"פ פלוגה ד', אלי שגיא. כל הזחלם על כל 9 הלוחמים שלו הלך. הזחלם הזה בוער ומשמש נון צדיק להרבה אנשים, ובערך כשעה, שעה וחצי אחרי זה, המג"ד משה ספקטור קורא לי ברשת ומבקש ממני לנוע לכיוון הזחלם שלו. אני מגיע לזחלם שלו ואומר לי, מוטי, מרגע זה אתה מ"פ פלוגה ד', אתה מחליף את אלי שגיא, מרגע זה אתה מפקד הפלוגה. כאשר הוא נכנס, מודיע לכולם את זה, כשאני אומר נכנס, אני נכנס לרשת, מודיע לכולם שמוטי מרגע זה המפקד, ומאותו רגע אני מקבל את הפלוגה ואני מפקד הפלוגה. אתה סגן צעיר אז? אני סגן 3 חודשים, ועכשיו אני מפקד פלוגה במלחמה. לילה נוראי, בלילה הזה וגם בלילות, 2 לילות אחרי זה, יורים ארטילריה בלי הפסק. בחלק מהמקרים אנחנו יורדים מהזחלמים ואנחנו מבקשים מהטנקיסטים לעצור, ואנחנו נכנסים מתחת לטנק, מתחת לטובה כדי להסתתר מהארטילריה. פשוט זה הכל נופל לך מימין ומשמאל. המזל הוא שזה דיונה וזה נספג, הארטילריה נספגת בתוך הדיונה, ולכן הרסס לא בדיוק משפיע כמו שהוא משפיע לצורך העניין כמו ברמת הגולן או כמו באזורים סלעיים אחרים.
למחרת בבוקר וגם לאחר מכן, אנחנו, כשאני אומר אנחנו, זה אמנון, המח"ט נותן פקודה לספקטור, היו שם את כל מה שקשור לחווה הסינית עם בית המשאבות וכו', שהרבה לא היה שם באמת כוח רציני, עד אם בכלל. אנחנו אמנם הכל בסערה ומטהרים ומנקים את המקום הזה, ולמעשה אנחנו נמצאים שם במשך יומיים רצופים במקום, באזור, עד שכל המקום הזה מתארגן, עד שכל המקום הזה שמו דוברות, עד שבונים למעשה את הציר כניסה, ורק, אם אני זוכר נכון, קרב אורחה כבר היה ב-19 לחודש, ב-18 לחודש, אנחנו חוצים את התעלה, ב-19 לחודש בבוקר אנחנו מקבלים את המשימה של לחצות את התעלה ולכבוש את אורחה. אורחה, סרפיאום, והסרפיאום בטח יש גם לצנחנים, אז אני לא מדבר על הסרפיאום של הצנחנים, כי סרפיאום זה כפר שנמצא מערבית לתעלה, במרחק לא גדול מתעלה, ופה צריך להסביר כבר את הדוקטרינה הסובייטית שעל קו המים היו מוצבים, ובמרחק של בין 3 ל5 קילומטר יש את הקו השני, שאלו כוחות שהיו צריכים לשמש ככוחות תגבור פעם אחת, פעם שנייה להוות כוח שמתמרן כדי לעצור התקפות בקו הראשון ולתגבר את הקו הראשון. במקרה הזה אנחנו באים מאחורה, אנחנו באים ממערב לכיוון מזרח. מתחם אורחה זה מתחם שיש בו סדר גודל של גדוד, גם של חרמש, אבל היו בו גם טנקים. מי שהוביל את ההתקפה זו הייתה יחידה של חטיבה 14 דוב לבן, יחד עם יחידת טנקים. יחידת הטנקים היו הראשונים, הם עמדו בבסיסי אש ממערב, והיו צריכים להכניס את דוב לבן, כוחות, זה הכלים האמפיביים, טנקי שלל. זה לא בדיוק טנקים, זה נגמשי שלל אמפיביים, שיחד עם, שהיו צריכים לתקוף שם את המקום. הם חטפו סגרי, ולמעשה מי שהיה צריך לעשות כרגע את ההתקפה ולהיכנס לתוך אורחה ולכבוש את אורחה, זה היו הטנקים יחד עם החי"ר, שבמקרה הזה היחידה. אם אני יכול להצביע על הקרב הראשון שבו אני השתתפתי, זה הקרב של אורחה. שם באמת זה כניסה לתוך תעלות, לחימה בתוך תעלות, בתוך יעד מבוצר, עם רימונים, עם אש, לחטוף אש בחזרה. איך שירדנו מהכלים ונכנסנו ורצנו לתוך התעלה, אחד החיילים חטף ונהרג במקום. אני זוכר שעל הסוללה שאליה רצתי, שבתוך הסלע כמובן יש את התעלה, את היעד המבוצר, את התעלת לחימה, היה שם מעין, זה מבנה, זה אפילו אי אפשר לקרוא לזה מבנה, זה אבני חמר שמחוברים יחד שיצרו מעין ריבוע, מין חושות כאלה. אני מדבר משהו קטן שרצתי אליו והייתי צריך להסתתר, אני ודורון רזניק, הסמן, היינו צריכים להסתתר מאחורי זה, ואתה רואה את הקליעים
שחוצים ונופלים שם לתוך הזה, עד כדי כך אתה בפעם הראשונה מבין, הנה, אתה טבלת באש באמת, משם אנחנו נכנסים לתוך התעלות, ולמעשה עד אחר הצהריים מאוחרים ערב, אנחנו מתארים את כל האזור הזה. צריך להגיד שבמקביל הצנחנים היו בערך איזה רגל מאחורינו, אבל הם היו בתוך החיץ החקלאי. אנחנו בתוך הסרפאום, הם היו בתוך החיץ החקלאי. ברור שהם לא יכולים להיות מקבילים לנו, מסיבה פשוטה, אנחנו באנו ממערב לכיוון מזרח. אנחנו לא רוצים להתקל כוח בכוח, יהודים, צבא ישראלי יורה בצבא ישראלי. לקראת ערב, כבר הערב יורד, חשיכה, אנחנו עושים שם את הלחימה, חוברים גם לצנחנים בחיץ החקלאי, ולמעשה אנחנו נשארים שם במקום. למחרת... רגע, יש לכם נפגעים באותו קרב? כן, אמרתי לך, נהרג לי הקשר, ויש עוד 2 פצועים, אבל אחד הדברים הכי טובים שקרו לנו זה הכניסה לתוך התעלות והלחימה בתוך התעלות, כי ברגע שאתה בתוך התעלה, אם אתה עובד לפי התרגולות, אז הסיכויים שלך להצליח הם טובים מאוד. זה בדיוק מה שאני רוצה לשאול אותך, באותם הרגעים אתה זוכר עבודה לפי תרגולות. זה בדיוק, האם הרגשת, תנסה לשחזר היום, הרגשת אז שכל מה שהרביצו בך מבחינה זאת של תורת לחימה בא לידי ביטוי? ודאי, אתה עובד פה בדיוק כמו שתרגלו אותך, בדיוק כמו שלימדו אותך. לימדו אותך לעבוד בחוליות, והראשון צריך לזרוק רימון לאותם מקומות שזה, ממתינים, נכנסים באש, מתארים את העמדה העמדה הרובעית או עמדת מקלע. אם יש משהו שהוא מוסתר, אתה זורק רימון עשן כדי להוציא את האנשים ואז לפגוע בהם. עבודה לפי התרגולות. חבורה של דני שימברגר, רזניק, עוד כמה אנשים טובים, אני זוכר פשוט את הלוחמים, אלו האנשים שאני יכול ללכת איתם באש ובמים, וגם היום בגיל 74. למחרת היום אנחנו מתקדמים עד למעשה לנפיישה, שם אנחנו עוצרים, אנחנו מתארגנים בנפיישה, ואנחנו, כשאני אומר נפיישה, אנחנו כלום קילומטרים, כלום מרחק מהעיר הגדולה. זה פשוט, זה צריך להבין. וכשאני אומר העיר הגדולה, כפי שאמרתי, העיר הגדולה איסמעיליה, אנחנו היינו בנפיישה במרחק של כלום מאיסמעיליה. למחרת בבוקר אנחנו למעשה מקבלים פקודה של להתארגן ולרדת לשדה התעופה פאיד, ובשדה התעופה פאיד אנחנו מתארגנים לכיבוש, לעלות עם מסוקים לכיבוש ג'בל עתקה, כאשר מדובר פה על תקיפה מוסקת רגלית לכיבוש ג'בל עתקה ולהשתלט על ג'בל עתקה. אנחנו עלינו אל מסוקים ונחתנו בג'בל עתקה, אם אני זוכר נכון זה היה ממערב למחנה ולכוח שאמור היה להיות שם. בסופו של דבר מכל הכיבוש של ג'בל עתקה היה שם חייל וחצי, כי כולם הספיקו כבר לברוח, ונכנסנו ללילה קור כלבים. אנחנו מדברים על כבר סוף אוקטובר,
זה למעשה הלילה של כבר ה-2021, סליחה, 21-22. וזה מביא אותנו למצב שבו אנחנו נמצאים שם שלושה לילות, ואז מחליפה אותנו יחידת צנחנים מילואים. שנייה. ג'בל עתקה מעל העיר סואץ. אתם הולכים לכבוש את ג'בל עתקה באמצעות מסוקים שמביאים אתכם. היה איזה קבוצת פקודות, איזה תדריך, משהו מסודר, אתה זוכר משהו כזה? כן, קודם כל היה לנו מספיק זמן בפאיד לקבל, אני לא זוכר שהיה לנו תצלומים, אבל אני זוכר שהייתה שם מפה והיה שם איזשהו סרטוט נרשם של המחנה. אני זוכר שמשה ספקטור חילק את המשימות וחילק את הכוחות, ובסופו של דבר זה לא איזה משהו שיצא מהמותן כזה משלבות, זה לא איזה קרב התקלויות. היה תכנון. האם התכנון הזה היה ברמה שקיבלנו סטריפים וקיבלנו תצלומים? לא קיבלנו סטריפים ולא קיבלנו תצלומים. אני יכול להגיד, זה היה לי שלבים אחרים לגמרי שקיבלתי סטריפים ותכננו בדיוק איך אנחנו הולכים בתוך הוואדי ומאיפה אנחנו עולים על גבי תצלומי אוויר. במקרה הזה פה זה היה אך ורק נרשם. אני יכול להגיד, רק להדגיש שבאמת לא היה שם כוח. מכל העניין הזה, מכל הלחימה על הג'בל, נפצע לנו קצין שאיבד רגל. הוא עלה על מוקש נעל, וכי המקום כנראה זרקו שרץ או הגנו, ובסך הכל אחרי זה 3 לילות שבהם אתה סובל את הקור הנוראי. משם אנחנו ירדנו לחזרה לפאיד בהליקופטרים, ועלינו שוב על הכלים, ומה שאז דובר זה הסכם הפסקת האש ב-101, וכניסה כמה שיותר מהר. הוציאו כוחות מהחלק המערבי של הגדה לחלק המזרחי של הגדה, כדי שפעם אחת לעצור ולהיות חלק מהמצור של הארמיה כדי שלא יפרצו, ומצד שני לעצור את הכוחות שעדיין היו בחלק הצפוני בחלק המזרחי, אבל בחלק הצפוני של התעלה, אותם כוחות שעדיין נשארו. זה נמשך, הקטע הזה כולל בניית מוצבים, so called מוצבים. זה זורקים לך שקי השפעה, יש טרקטור שעורם ערימות של דיונה, כי אתה נמצא בתוך הדיונה, ואתה למעשה מארגזים של תחמושת ארטילרית ומסקי חול, אתה בונה לך עמדות שאתה שם שם את הכלי נשק שלך, ועם הטרקטור שבא מרים לך סוללות עפר ושם את הזחלן שלך כדי שלא ייפגע. ואני מזכיר, אנחנו בהפסקת אש. הפסקת האש הזאת נמשכת לא מעט זמן, ומצליחים לעשות הפסקת אש, ואחרי זה אנחנו מגיעים להפרדת הכוחות. מהרגע שסיימנו את המשימה בג'בל עתקה וירדנו לפאיד, העבירו אותנו לצד השני של התעלה, לחלק המזרחי, כאשר היינו צריכים להכין עמדות גם בעזרת טרקטור שעשה סוללות עפר לכלים, וגם
לפרוס את הכוחות כאשר אנחנו למעשה בונים לנו עמדות לנשק ועמדות לחיילים, מארגזי תחמושת, ממלאים את זה בחול מהדיונות, זה המזל שלנו, זה חול דיונות, זה קלה קלות, ממלאים שקי פקל ויוצרים עמדות. אתם בשגרת אימונים באותו זמן? אנחנו לא בשגרת אימונים, אנחנו כל הזמן מחזיקים קו כאילו? בפרק זמן הזה, שאני לא יודע כרגע, ואני פשוט לא זוכר כמה זמן זה ארך, לדעתי כמה שבועות היינו שם, ובשלב הזה כבר גם מאפשרים לנו לשחרר חלק מהחיילים לחופשה ולעשות סבבים כדי שיראו את הבית, כדי לבקר פצועים, כדי לבקר, להשתתף בהלוויות. זה השלב, אני לא זוכר מה אורכו של פרק הזמן הזה. אחרי פרק זמן לא ארוך, אנחנו, פלוגה ד' יורדת לרס סודר לתעסוקה מבצעית, כאשר מה שאנחנו עושים, אנחנו מחזיקים את המקום, את המחנה, אנחנו נמצאים במחנה, ואנחנו עושים סיורים, כל זה בתוך רס סודר. עד כאן מבחינתי הפרק שמתמקד למעשה במלחמה, ואם יש משהו בתוך הפרק הזה של המלחמה, כמו שאמרתי, שבו יש לחימה פר אקסלנס, זה המלחמה והלחימה בתוך אורחה, קרב אורחה, שגם תוחקר ונכתב עליו במערכות, בירחון מערכות, ובנוסף לכך יש עליו הסבר רחב מאוד בספר שלא נחדל של אמנון רשף, האלוף אמנון רשף, שהיה מח"ט חטיבה 14 ולמעשה פיקד על כל הלחימה יחד כמובן עם מפקדי יחידות, כולל אותם. אתה לעצמך הרגשת שמיציתם את עצמכם במלחמה הזאת, שעשיתם מה שציפו מכם, התאמנתם כל כך הרבה, זה בא לידי ביטוי, או שבאיזשהו מקום פספסתם קצת את המלחמה? כשאתה שואל את השאלה הזאת, מיד בראש שלי אני גם, שאני מתקדם קדימה עוד 9 שנים, שבהם הייתי כבר מג"ד גדוד 13 בגולני. ואם אני עושה השוואה לעומת היותי כבר מג"ד, לבנון הראשונה, מלחמה בלבנון הראשונה, אז אני יכול להגיד ש-73 מבחינתי, מבחינת היחידה, יש פה איזשהו פספוס. אני מסתכל כרגע על איפה שאני שהייתי, במקרה הזה בפלוגה ה', שהייתה יחד עם מפקדת הגדוד באזור הסודר ורצה אחרי קומנדו, והיו לה 2 התקלויות, ולאחר מכן, אפילו אם אני מסתכל על פלוגה א' שהייתה בבודפסט ונשחטה בצורה כזאת ואחרת, בסופו של דבר פספוס, כי אני חושב כוח אדם, במקרה הזה כוח הלחימה, החיילים, שבאמת מיטב הלוחמים, לא היו במקומות שהשפיעו, ונדמה לי רוב הלחימה התבצעה בצורה של שריון בשריון, 4 שנים אחר כך פירקו את היחידה ופירקו ב4 שנים האלו את כל היחידות הפיקודיות, חיילים טובים, לוחמים טובים, שהפכו להיות חלק מתוך השריון וחלק מתוך חיל השריון. אני אגיד לך למה אני שואל את זה. אחד הלקחים של מלחמת יום כיפור זה שהטנקים לא לובו על ידי חי"ר,
ולא הייתה לחימה משותפת בין החי"ר ולספר את הסגרים ואת החי"ר ואת הקומנדו המצרי שעשה שם עוד בטנקים. מצד שני, אתם יחידת חי"ר, גדוד חי"ר, שבעצם לא בא לידי ביטוי כמעט כגדוד חי"ר. אפי, אתה צודק. אם אני לוקח לדוגמה, ועוד פעם אני קופץ להיות עם מג"ד 13, אנחנו במלחמה, במלחמת לבנון הראשונה, היה שיתוף פעולה הדוק, היה לי מחלקת טנקים בתוך הגדוד, והם היו, אני התאמנתי יחד איתם, התאמנתי עוד לפני כן, התאמנתי יחד איתם, והכנו את עצמנו למלחמה הזאת. יותר מזה, זה לא רק בלבנון הראשונה, היה לי למשל גם פלגת וולקנים. זאת אומרת, יש פה את המשמעות של הרב חיליות לעומת מה שהיה ב-73, שכל אחד פחות או יותר היה אדון לעצמו, לא היה שיתוף פעולה באמת הדוק, שהחי"ר יחד עם הטנקים עושה את העבודה ביחד. כך לדוגמה את השחיטה שהייתה של גדוד 890. זה שחיטה, זה לא לחימה. אין שם לחימה. יש שם ניסיון להציל כמה שיותר אנשים, לפנות פצועים, ולחכות שיהיה בסדר, לחכות שמישהו יבוא יציל אותך. זה מה שאני יכול להגיד על זה. המלחמה מסתיימת, ואני מוצא את עצמי עדיין בפלוגה ד', ואני עושה תעסוקה מבצעית, כמו שאמרתי, ברס סודר. אנחנו ממשיכים, ממשיך בתעסוקה המבצעית, ואני עם חברתי, שהיום אשתי, מתחתנים חצי שנה אחרי המלחמה. הבולמוס שלי התחתן כי חשבנו שהכל בורח לנו וחייבים להיות ביחד כמה שיותר מהר. אני מתחתן עם אשתי בחצי שנה אחרי המלחמה, במהלך חודש אפריל, ומכאן אנחנו כבר, אני מקים את המשפחה. אני גר כרגע בשלב הזה בהתחלה עם ההורים, ולאחר מכן עובר לדירה שכורה. זה בצד המשפחתי. בצד הצבאי אני ממשיך לרוץ כמ"פ במשך שנה בפלוגה ד', ובנובמבר אני מגייס פלוגה חדשה, פלוגת טירונים, ואני הופך להיות מפקד פלוגה שמתחילה מסלול של, כמו שאני התחלתי, מסלול טירונות, אימון לוחם, נובמבר 74. המלחמה תפסה אותך כשאתה בקורס מ"פ. המלחמה תפסה אותי כשאני בקורס מ"פ. סיימת את הקורס הזה אחרי זה? השלמתם את הקורס או... כולם עברו. כל אחד עבר ליחידה שלו והמשיך ביחידה שלו. הקורס התפזר, אף אחד לא חזר על הקורס, והמשכנו הלאה. אני בנובמבר 74 מגייס את הפלוגה, ואני נמצא עם הפלוגה עד בערך 5 חודשים, ואז שולפים אותי, בניגוד לדעתי, להיות ממ"ח בבה"ד 1, כי היחידה, הגדוד, היה צריך לתת קצין ממ"ח לבה"ד 1, כי זה חלק מהמחויבויות של היחידות, כי אחרת אין ממ"חים. אתה כבר סרן, נכון? אתה כבר סרן אז. אני כבר סרן, ואני מגיע לבה"ד 1, אני ממ"ח, אני מוריד איתי את המשפחה, כבר יש לנו ילד קטן, ואני גר במצפה רמון, גרנו במצפה רמון, והדרכתי בבה"ד 1. זה לא תענוג גדול להיות גם במצפה רמון, כאשר חור נידח, יש סך הכל מכולת ועוד כמה צרכניה של השקן דאז שמשרד הביטחון החזיק שם, ובית חורף קר מאוד שם,
למרות שזה הנגב, ואני מסיים שם אחרי שנה, ואני חוזר חזרה ליחידה, לשקד, בתור קצין אג"ם. אני נמצא שם בתור קצין אג"ם פרק זמן לא קצר, ואז שולפים אותי להיות מדריך בבת 3 בקורס מ"פים. תקופה קצרה, ואני חוזר בתחילת שנת, זה כבר היה למעשה סוף 76, אני חוזר להיות סמג"ד, ואני מחליף את טרייבר בתור סמג"ד אצל זאב דרורי, שהיה מפקד יחידה, היה מג"ד. למעשה אנחנו כבר יודעים שכבר פירקו את אגוז ופירקו את חרוב, ואנחנו מבינים שאוטוטו גם אותנו יפרקו, ולמעשה בתחילת 77 כבר אנחנו יודעים שאנחנו הולכים איפשהו שיפרקו את היחידה. למעשה בנובמבר 77 יש כבר צו לפרק את היחידה. היחידה באותו שלב נמצאת הגדוד ישב באום חשיבה, ולמעשה עשה סיורים ותעסוקה מבצעית בעיקר על ההר, מפני סוכני מודיעין, מפני סמים, הברחות סמים, בדואים שהיו טובים מאוד בהכרת כל הגזרה של הר אום חשיבה. זה פוגש אותנו במעשה בפירוק היחידה בסוף שנת 77, ינואר, פברואר 78, יש את מבצע ליטני בעקבות חדירת מחבלים לאזור של מצפון למכמורת, והשתלטות על אוטובוס, הגעה לגלילות, מתחיל מבצע ליטני. אני עולה יחד עם 2 פלוגות לצפון, ולמעשה יחד עם 2 הפלוגות האלו משתתף באזור אל חיאם עד חצביה. אין שם איזה לחימה, מי יודע מה זה, מי שיגיד לך שהייתה לחימה, לפחות באזור שאני הייתי בו, אז לא כל כך. אני מסיים שם ברגע שמבצע ליטני מסתיים, אנחנו חוזרים חזרה ליחידה, ומעבירים אותי להיות קצין אג"ם בבית ספר למ"כים. אני נמצא שם בתור קצין אג"ם בית ספר למ"כים כשנה וחצי, ומתחיל את קורס פיקוד ומטה פום בגלילות. תקופה מאוד טובה, תקופה שאפשר להיות יותר בבית, להיות עם הילדים. יש לנו כבר 2 ילדים כאשר אני נמצא בפום, וכשאני מסיים את פום אני כבר יודע שאני הולך לגולני במסלול של להיות מפקד גדוד. כאשר נותנים לי להכיר את גולני במשך חצי שנה, אני סמג"ד גדוד 13 ולאחר מכן מג"ד גדוד 13. זה פוגש אותנו, אני מתחיל את התפקיד מג"ד באימון חורף ב-81. אני נמצא באזור יריחו עם הגדוד באימון חורף, ואז יש את ההצהרה של בגין שמצהיר על החלת הריבונות על רמת הגולן, מעלים את כל הכוחות לרמת הגולן, אימונים של להיכנס ללבנון, כן להיכנס ללבנון, לא להיכנס ללבנון. זה ככה, זה קורה פעמיים שמקפיצים אותנו. בפעם השנייה שמקפיצים אותנו זה כבר
פינוי ימית, אני הגדוד שנשאר בצפון לכוננות, ונפקדת החטיבה יחד עם שני גדודים יורדים לפנות את ימית, ואני בתעסוקה בשומרה בקיץ בחודש יוני, גזרת שומרה חטיבה 300, הגזרה המערבית של אוגדה 91, ויום שישי אנחנו יוצאים הביתה בבוקר כאשר פניי לכיוון הבית. באותו סוף שבוע תכננו לנסוע לעין גדי לאיזה טיול עם עוד כמה קצינים. אני מגיע למעשה הביתה ומיד חוזר חזרה, השגריר אגרוב נרצח, ומתחילה למעשה למחרת בצהריים ערב אנחנו כבר נכנסים למלחמת לבנון הראשונה. במלחמת לבנון הראשונה אני עם הגדוד בגזרה המערבית. בכל מקום כזה גזרה מערבית עוברים דרך הגשר, מהגשר ממשיכים לכיוון הכביש של צור צידון, עין חילווה. בעין חילווה אנחנו נהרג לי חייל ונפצעו לי כמה אנשים. מעין אל חילווה אנחנו ממשיכים צפונה, חטיבה 188 נתקעת באזור שמדרום לשדה התעופה בגלל של גדוד סורים עם כוחות טנקים, ובנוסף לכך נונטטים שיושבים על כפר סיל ומורדות כפר סיל חוסמים למעשה את התנועה של גדוד 12. היו שני ניסיונות של 188-12 ולאחר מכן היה יחד עם הצנחנים לפרוץ את הציר לכיוון שדה התעופה. זה לא כל כך מצליח, חוטפים, נפצעים, ואז מח"ט גולני יחד עם אמירם, לימים סגן ראש המוסד, אמירם לוין, איש סיירת מטכ"ל, טנקיסט, הוא מג"ד 74 במלחמה. הם מציעים הצעה להגיע מדרום לכפר סיל בפריצה בדרך שההנדסה פורצת ומגיעים מלמעלה למטה, ולמעשה כובשים את כפר סיל. אני כבשתי את כפר סיל, את גבעת הרדאר ואת הגבעה שבה היו נונטטים גדוד 202 כבש, וגדוד 74 למעשה חיסל שם את כל הטנקים שהיו זה. ופה אתה מדבר באמת על שילוב של חי"ר עם טנקים ולחימה כמו שצריך. אני ממשיך בלחימה, ואחרי שבועיים אני עובר לגזרה אחרת, לגזרה המרכזית של ציר עין זחלתא, בואכה ציר ביירות דמשק, ומשתתף, אני הגדוד הראשון שמוקפץ לשם. לאחר מכן כל החטיבה מגיעה, שאר החטיבה מגיעה, נפקדת החטיבה יחד עם הגדודים, ולמעשה אנחנו כובשים את כל האזור יחד עם אוגדה 162 על ציר ביירות דמשק, עין זחלתא עם כל מה שיש על הציר. בקרבות הללו נהרג לי חיים דובקין מהדרום, מהנגב המערבי, עוטף עזה, ועוד כמה חיילים שלי נפצעו. וכאשר אנחנו מסיימים את הלחימה שם, אנחנו יורדים למטה לכיוון ביירות. יש עצירה כלשהי, ובשלב הזה אנחנו כבר מכינים את הפקודות לכיבוש העיר יחד עם אוגדה 96. בין לבין אנחנו עושים שרשרת מערבית, ולמעשה ב-14 ביולי, 5 שבועות אחרי תחילת הלחימה,
אנחנו מוזקים לקבוצת פקודות בלילה, ואנחנו עושים מפקדת החטיבה, קצינים של מפקדת החטיבה, ואני שהייתי בשרשרת מערבים, עזבתי את שרשרת המערבים, הסמג"ד החליף אותי והצטרפתי אליהם, 3 ג'יפים שנסעו לכיוון מפקדת האוגדה, מפקדת האוגדה 96 לעמוס ירון, לקבוצת פקודות לכיבוש, ובסיבובים של כחלה, זה סיבוב גדול של אס, זה היה הפיגוע, אני קורא לזה פיגוע, המערב הראשון שפגעו בנו. אני נפצעתי, הנהג שלי נפצע, קיצר, 3 הג'יפים, משלושת הג'יפים היחידים ששרדו זה הקמן וקצין האג"ם שישבו מאחורה, קצין חימוש, קצין רפואה נפצע קשה, קמב"ץ סיוע, כולנו היינו מושבתים. אני עזרתי את לבנון באותו לילה עם מסוק לרמב"ם, והזיקו כמובן את המשפחה, פצוע. מהפציעה הזאת החלמתי אחרי שיקום, והמשכתי, נשארתי, קיבלתי לימודים, לסיים את הלימודים, היסטוריה כללית, תואר ראשון של מה שהתחלנו בפום, כי זה מה שאז למדו באוניברסיטת תל אביב. התחלתי ללמוד וגמרתי סמסטר ראשון, התחלתי סמסטר שני, ואז אמרו לי, חבר יקר, אתה צריך לבוא להיות סמח"ט. גבי שהיה סמח"ט, גבי זה גבי אשכנזי, אתה צריך להחליף אותו, הוא נוסע לארצות הברית ללימודים, והוא צריך להתחיל ללמוד אנגלית וכו'. אז למעשה אני לא השלמתי את כל סמסטר, את הסמסטר האחרון, ולמעשה זה חיכה לי כמה שנים טובות כדי לסיים את זה. אחר כך מוניתי לסמח"ט, ואימון קיץ, ישבנו בג'זין, מפקדת החטיבה, עשינו תעסוקה מבצעית, הדרוזים, כל האזור הזה שרץ מפה עד להודעה חדשה, רק צרות ובעיות. ובמאי 84 חיילים של הגדק 50, גדק 334, כן, גדק 334, נסעו הביתה ביום חמישי, אני הייתי מפקד תורן, מח"ט תורן, הסמח"ט ישבתי בג'זין, אחראי על הגזרה, צפונית לאישיה, הפעילו עליהם מטען, אני יוצא, מחפשים, אני עם החפ"ק, יורד מהכביש, מתחילים ללכת על העקבות, אנחנו חוזרים חזרה, הקמן, אני טיפה קדימה, הקמן טיפה מאחוריי, הוא מפעיל מוקש נעל, הוא מאבד רגל, אני נפצע פעם שנייה, עוד פעם רמב"ם תל השומר, ככה זה היה המסלול, כי אני גר בקריית אונו, אז צריך להיות קרוב הביתה, אז עושים לי מערוף כדי שהמשפחה תראה אותי והמשפחה תהיה לידי. אני כבר עם 2 ילדים, גר בקריית אונו, ונפצע פעם שנייה, מכה קשה מאוד למשפחה, קשה מאוד למשפחה, ואני יודע שאני צריך לנסוע ביולי לארצות הברית, לקורס, כי זה מה שהיה מתוכנן. מי שמחליף אותי בחטיבה זה צין, בתור סמח"ט, הוא גם החליף אותי בתור מג"ד, אני בשיקום, אני כבר לא לומד, גם לא יכול להתחיל את הקורס לאנגלית כדי לשפר את האנגלית לקראת הנסיעה לחו"ל. עוד פעם, מטפל בעצמי, שיקום, ואיפשהו באוגוסט
אני הולך לבית הספר לשריון, לקורס מ"פים רב חילי, להיות מדריך, וזו פעם הראשונה שאני מדריך בקורס מ"פים רב חילי, ובדצמבר אני נוסע יחד עם המשפחה לשנה לימודים בדרום אפריקה, כאשר חצי שנה זה להסתובב בצבא, כולל באזור המבצעי. צריך להסביר, זה התקופה של דרום אפריקה הלבנה, השחורה והצבעונית, שיש הכל בהפרדה מוחלטת, ואני בחצי שנה הזאת מסתובב בצבא, ולאחר חצי שנה אני חוזר חזרה לארמי קולג' שלהם. בארמי קולג' שלהם זה העתק של פום עונה ג' ד', וזה מה שאני עושה, כולל משתתף ולוקח חלק בתרגילים שלהם. תקופה מאוד יפה, מגבש את המשפחה, נהנים, מטיילים, מדינה ענקית, ארץ ענקית, גם רואה צבא, סוף סוף צבא אחר, איך הם מתנהלים, איך הם מתנהגים, איך הם עובדים. אני חוזר משם ואני מקבל תפקיד בבה"ד 1, כמו שסיפרתי לך לפני כן, מג"ד גדוד דקל, מג"ד חי"ר, וכשאני מסיים את התפקיד הזה, אני מקבל את חטיבה 769 באוקטובר 86, אני למעשה בן 34, אני אלוף משנה, מקבל דרגה, אני מפקד חטיבה חירן 769. לחטיבה בדיוק אחרי הנסיגה של הקמת אזור הביטחון עם גנרל לחט, עם תחילת המוצבים המצ'וקמקים, עדיין לא מוצבים, של ערימות אפר וכו', ואנחנו עושים לתקופה של, הספקתי להיות עד יוני 88, 21-22 חודש, תקופה מטורפת, גליל הגלשוני, קריסטופני, חדירות של פלסטינים, חיזבאללה שמתנפל על מוצב שומרה, באמת תקופה אינטנסיבית בצורה בלתי רגילה. אתה לא יכול לצאת הביתה, האישה תמיד מגיעה אליך לבקר אותך, סוף שבוע מגיעה ביום שישי קבלת שבת, ואז אתה קופץ כאשר המשפחה נמצאת. אחרי התפקיד הזה אני עובר לבית ספר למ"כים, לחטיבה סדירה, מפקד בית ספר למ"כים. באותה תקופה עשו ניסוי של מסלול מיוחד לחיל הרגלי, כדי לטייב את האיכות של החיילים. אחרי איזה 2-3 הפסיקו עם הניסוי הזה. אורי סגי היה מפקד חילות השדה, הוא היה אמור לבוא, אז קראו לזה חילות השדה, לא מזי. הוא סוכם להיות אלוף צפון, להחליף את יוסי פלד, וסיכם איתי שאני בא להיות קצין אג"ם של הפיקוד. עברתי להיות קצין אג"ם של הפיקוד בתחילת 91, כאשר סוף סוף נתנו לי סמסטר להשלים את הלימודים שלי, כדי שאני אוכל להגיד, הנה גמרתי תואר ראשון בהיסטוריה כללית. ואני קצין אג"ם במשך 2 בתקופה של מלחמת עיראק. אני ב-91, 92, אני בקצין אג"ם פיקוד צפון. אני 93, אני מסיים את המכללה לביטחון לאומי, שנה שלמה. תקופה יפהפייה בהיבט של לימודים של ביטחון לאומי, יחד עם המכללה ואוניברסיטת חיפה. אתה מגדיל את הראש, אתה פוגש את מיטב המוחות של הארץ, את מיטב התעשייה, פשוט שנה של איכות חיים, איכות חיים. סיימתי את המכללה לביטחון לאומי והלכתי למפקד מגמת חי"ר בקורס מ"פים רב חילי ובקורס מג"דים. שם הייתי 2 ולאחר 2
עזבתי לחוץ לארץ כאשר הבנתי מכמה אנשים שככל הנראה לא יקודם בדרגה בגלל כל מיני סיבות שהיו לי בתקופה שהייתי כקצין אג"ם של הפיקוד. היה לי סכסוך קשה מאוד עם אלוף פיקוד צפון דאז איציק מרדכי. כאן אני מסיים את הפרק שלי. אנחנו עברנו לרעות ב-93. רגע, לפני שאתה מגיע לזה, מוטי, לפני שאנחנו עוברים למה אתה עושה באזרחות, התחלת בשקד, קריירה מפוארת בגולני. מה אתה לעצמך? אתה גולנצ'יק, אתה שקדניק, מה אתה? אני גולנצ'יק. אני גיליתי את גולני כמשפחה נהדרת. לא לחינם המושג אחי הפך להיות מקובל לא רק בחטיבה אלא בכל המדינה, אחי. אבל עדיין יש את השאריות של הבסיס, והבסיס קיבלתי אותו בשקט ואני לא יכול לזלזל בו. את החיילות קיבלת בשקד, אבל הפיקוד האמיתי הוא בגולני. הפיקוד האמיתי של לפקד על מסגרות, אם זה גדוד ואם זה אחרי זה חטיבה סדירה, זה גולני. אין ספק בכך. ואיך קיבלו אותך בגולני? הלוא לא צמחת בגולני, וגולני זה לא אוהבים לקבל זרים. אני יכול להגיד לך שעד הרגע שבו הייתה המלחמה למעלה משנה, תמיד היה להם ספקות, והיה להם ספקות ביכולות שלי ובהתנהלות שלי. וכמו שאתה אומר, לא קיבלו תמיד את האנשים שבאים מבחוץ. אבל המלחמה הוכיחה להם שהנה, וואלה, מגיע לו, מגיע האמון, מגיע לתת לו בו אמון. ואחד הדברים ששמעתי את זה מקצינים שלי, בלילה שבו נפצעתי, בפציעה הראשונה בסיבוב של כחלה, החיילים והגדוד היה בהלם מוחלט, וחלק מהאנשים גם פשוט הזילו דמעות, כי הוכחתי את עצמי כבר בכפר סיל ולפני כן, ולכן אז כבר הייתי כבר מג"ד מקובל, וכשקרה מה שקרה ונפצעתי, כאב להם מאוד. אני עד היום בקשר עם הגדוד, אני עד היום בקשר, אגב, בשבוע שעבר היה מפגש, היה צריך להיות מפגש שהתבטל יום לפני בגלל בעיות של פלוגה ד', פלוגה ב', אתה רואה, פלוגה ד', בגלל שהייתי מ"פ פלוגה ד', פלוגה ב' שלי בגדוד, זה פלוגה שכבר 44 שנה, כל שנה הם נפגשים. זה פלוגה שיוצאת מהכלל, המ"פ שלה הוא דני עטר, היה חבר כנסת, ראש המועצה האזורית גלבוע, לפני חבר כנסת, חזר, הוא ראש המועצה הנוכחי, עושה פלאים עם הפלוגה, כולם כבר מבוגרים, בני 60 פלוס. פשוט יוצא מהכלל, לכן הקשר שלי עם גולני הוא באמת קשר מיוחד. לפני שאתה ממשיך, עוד שאלה אחת, כמה אהבת את הצבא? אהבתי מאוד את הצבא, אני מקווה ששמת לב שאמרתי לך שסיימתי חמישית, שלחו אותי לקורס מ"כים בגדנ"ע, ומאז, האמת היא, אבל אני חייב להגיד שמי שהשאיר אותי בצבא זה משה ספקטור. אני סיימתי זאת אומרת, אחרי המלחמה הוא תחן אותי הדק עד שחתמתי 3 שנים. ואחרי שאתה כבר, אחרי 3 שנים, שאתה כבר מ"פ ואתה כבר עושה רן על הכתף, ואתה שואל את עצמך, אוקיי, אז מה, לא נהיה מג"ד? ואחרי זה, אתה מג"ד, אתה מג"ד סדיר, לא תהיה מח"ט חטיבה סדירה. אז ככה זה, בסופו של דבר, 29 שנה בצבא, משתחרר. זהו, התחלת לספר מה אתה עושה באזרחות. משתחרר. והתחלתי לעבוד באזרחות מיד, אחרי חופשה קצרה.
אני לא הזכרתי את התקופה של שנתיים שבהם אני יחד עם המשפחה היינו במזרח הרחוק בסינגפור, הייתי שם יועץ למפקד הקומנדו המקומי במשך שנתיים. נהניתי מאוד מהתפקיד, נהניתי גם מהטיולים וגם מהאזור, מהאוכל, עולם אחר לגמרי. חזרנו לארץ, השתחררתי הייתי בקבוצת עזריאלי 10 שנים, מנהל המגדלים של עזריאלי, אחרי זה באור יהודה, אחרי זה עוד תפקיד של מנכ"ל הקניון של הנגב, עזריאלי הנגב בבאר שבע, 10 שנים בקבוצה ועזבתי שם, ומאז אני נמצא בסינמה סיטי ירושלים. יש שם מתחם מסחרי, יש שם 14 אולמות שמציגים סרטים, עושים אירועים לכל המוסדות, אם זה משטרה, אם זה מג"ב, אם זה חברות פרטיות, אם זה מוסדות, ביטוח לאומי, משרדי ממשלה, כולל זמן אשכול לימודים לגיל השלישי, תפקיד שאני עושה אותו עד היום ואני אמשיך לעשות אותו כל עוד אני עומד על הרגליים. מאוד נהנה מהתפקיד ומהעבודה, וברוך השם, המשפחה כבר... למי אתה נשוי? איך קוראים לאשתך? אני נשוי לרותי, לווה אותי כבר 54 שנה, 3 ילדים, 2 בנים, בת. איך קוראים לילדים? שגיא, אני מקווה שאתה זוכר על שם מי? על שם אלי שגיא שחטף פגיעה ישירה בלילה של הפריצה. אנחנו בקשר עם המשפחה, היינו בקשר עם המשפחה עוד שההורים זכרם לברכה עוד היו. לבת שלי קוראים רעות, עוד לפני שרעות קמה, היא נולדה. אתה אומר רעות קמה כי אנחנו יושבים עכשיו ברעות, כי אתה גר ברעות. כן, כמובן. ולבן קוראים אלעד, כולם ברוך השם מסודרים. אני חושב שהם עובדים בתפקידים, נמצאים בתפקידים משמעותיים, טוב להם, כיף להם. 6 נכדים, כל אחד יש לו 2, סך הכל 6. פעם בשנה כל המשפחה נפגשת ועושים טיולים, חגים כמובן ביחד, ארוחות שבת ביחד, וטוב לנו, כיף לנו. מוטי, אני רוצה להודות לך על הדברים האלה, ולאחל לך בריאות טובה ונחת מהמשפחה. תודה לך אפי.